שלום לכולם, אני אחיעד קלמן, אני מאתר iAndroid.net. היום נעשה סקירה על מכשיר הגוגל LG Nexus 4. כמו שאתם רואים, זה האריזה החיצונית של המכשיר. אריזה יפה למדי, יפה ביותר. כמו שאתם רואים פה, הנפח שקניתי הוא נפח 16 ג'יגה-בייט. בואו נראה את המכשיר עצמו. אוקיי. באריזה יש לנו פה את המכשיר. מכשיר מאוד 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 יפה. המסך שלו הוא 4.7 אינץ'. הרזולוציה של המסך הוא 768 פיקסלים לרוחב על 1280 פיקסלים לאורך. המכשיר עצמו הוא, הגובה שלו הוא 133.6 והרוחב הוא 68.7. והמשקל שלו הוא 139 גרם, שזה משקל שהוא סביר, הוא לא הכי קל בעולם, אבל הממשק נוח ביד. עכשיו, פה יש לנו פה את מדריך המשתמש, כבל USB לסנכרון וטעינה, ושקע הטענה. מה שעושים זה מחברים את כבל ה-USB לתוך שקע הטענה, ומתאינים את המכשיר. עכשיו, בגלל שקניתי את זה בארצות הברית, אז צריך להשתמש במתאם ישראלי. ויש לנו גם כאן, בגלל שאתה לא יכול להוציא את הסוללה ולהכניס את כרטיס זיכרון, אז יש לנו פה את מגירת הסים. ככה אנחנו בעצם מכניסים את הסים שלנו ומוציאים אותו. טוב, כאן יש לנו את כפתור ההדלקה, בצד ימין בעצם. מצד שמאל יש לנו את הווליום רוקר, שדרכו שולטים על הווליום. למעלה פה יש לנו את שקע האוזניות, 3.5 מילימטר, חיבור סטנדרטי. כאן יש לנו את שקע ההטענה, יש לנו את המיקרופון ויש לנו שתי ברגים. וכאן יש לנו את המצלמה הקדמית, את האפרכסת, את החיישנים של הווי-פיי ובלוטות' וכו'. כאן יש לנו את המצלמה, הפלאש והרמקול כמובן. אוקיי, אחרי שראינו את כל המכשיר עצמו, מה הוא כולל, נעבור לחלק השני של הסקירה, ששם אנחנו רואים את תפקודו של המכשיר בפועל. טוב, אחרי שפתחנו את המכשיר, עכשיו אנחנו נראה את תפקודו של המכשיר בפועל. זה המכשיר. מכשיר מאוד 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 מהיר לדעתי, הוא מכשיר, הכל עובד בו בצורה מאוד מאוד חלקה. המכשיר עצמו הוא, הנה תראו, פה יש לנו את הווידג'טים, כמו שאתם רואים ווידג'טים עם גלילה. כאן יש לנו את כל האפליקציות, ואת הווידג'טים שאנחנו יכולים להוסיף למסך, שאנחנו מוסיפים את זה בעצם על ידי גרירה כזאת. עכשיו בואו נתחיל. קודם כל יש לנו את המצלמה. המצלמה פה היא מצלמה מעולה. היא מצלמת 8 מגה פיקסל עם פוקוס אוטומטי. יש לה פה 4 מצבים, צילום רגיל, צילום וידאו וצילום פנורמה, שזה כולם מכירים. אבל יש פה גם צילום מיוחד, שזה הפוטוספייר, שזה צילום שמראה לנו פנורמה מיוחדת של 360 מעלות, כמו בסטריט ויו למי שמכיר. הנה אנחנו עכשיו נצלם. כמובן שלא נצלם 360 מעלות כי זה לוקח לנו טיפה זמן, אבל נצלם לכם מספיק כדי שתוכלו לראות את התפקוד של הדבר הזה בפועל. עכשיו, בגלל הצצות שלי יכול להיות שהתמונות יצאו טיפה עם דברים שונים כאלה, עם כל מיני תפספסויות קטנות. אוקיי, צילמנו מספיק. כמו שאתם רואים פה, רידינג פנורמה, זה בעצם מכין לנו עכשיו את הפנורמה שלנו. כמו שאתם רואים, צילום פנורמי
זה מה שהספקנו לצלם, לא צילמנו כמובן את כל 360 מעלות, למרות שאפשר לעשות כך. צילום מדהים. עכשיו, המכשיר עצמו יש לו מעבד, שהוא מעבד 4 ליבות של 1.5 GHz כל ליבה של חברת סנאפסקון, דגם 10 בפרו. זה מעבד מהשורה הראשונה שיש שם בשוק. כדי שאני אוכל להראות לכם מה המכשיר הזה מציג, בואו ניכנס להגדרות. יש לנו פה את הווי-פיי, הבלוטוס, הגדרות הדאטה שאנחנו יכולים לקבוע לזה הגבלה והזרה. יש לנו כמובן חיישן NFC ואת האנדרואיד בים. הגרסה של המכשיר היא 4.21, המודל של המכשיר זה נקסוס 4 כמובן. זה רק מוכיח שהגרסה עצמה היא מקורית והיא של גוגל. עכשיו, יש עברית מובנית במכשיר, אני יכול להראות לכם את זה עכשיו. אנחנו פשוט לא נשתמש בה כי השפה המועדפת זה אנגלית, אבל בואו תראו איזה מרחב שפות אדיר יש פה. בתוכם גם את שפת העברית. אוקיי, עכשיו נראה לכם את הרמקול. הרמקול של המכשיר, שכמו שראינו לכם קודם, שהוא כאן, הוא פועל בצורה מאוד מאוד חזקה ומאוד מאוד טובה. בואו תשמעו. כמו שאתם שומעים, הוא רמקול מאוד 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 חזק. הוא רמקול גם איכותי, אין צרימה בצלילים, רמקול שאני כעיקרון ציפיתי לפחות. זה הפתעה טובה בשבילי, הוא בעצם מראה לי יכולות מעל ומעבר למה שהוא אמור להראות. עכשיו בואו נראה לכם משחק קצר. יש לי פה את Need for Speed Most Wanted, שזה המשחק עם האיכות הכי גבוהה שיש היום. אז בואו נראה איך המסך של LG נקסוס 4 יכול להתמודד איתו. כמו שאתם רואים, זה בגלל שזה של EA, המשחק, אתם רואים את המשחק נטען. כבר עכשיו ניתן לראות שהתמונה הזאת היא תמונה באיכות גבוהה, תמונה רצינית. בבקשה, בואו ניכנס למרוץ. המכשיר עצמו מתמודד עם הכל בצורה מאוד מאוד חלקה. כמו שאתם רואים, הוא רץ. זה המשחק, כמו שראיתם, באיכות מדהימה. השיחה פה, בבקשה, יש פה את הלחצנים. האיכות שיחה היא איכות מעולה, איכות של HD. עכשיו, האינטרנט, בואו נראה לכם אותו. הוא יכול במהירות רבה, כמו שאתם רואים, להראות לנו את האתרים מהאתר הכי שהוא לא שוקל כביכול כמו זה, לאתרים הרבה יותר שוקלים, כמו למשל קומבינטור. קומבינטור לא עובד כרגע. יש לנו פה סינכרון ישיר של גוגל, יש לנו את כל האפליקציות של גוגל, קודם כל דפדפן כרום למי ששם לב. יש לנו את ג'ימייל, יש לנו פה את גוגל מפס, יש לנו פה את כל הדברים. אוקיי, דבר אחרון שלנו פה להראות לכם זה שירות הגוגל נו החדש של גוגל. קודם כל הקדמה, קודם כל אתם רואים שפה המכשיר עצמו אין לנו כפתורים פיזיים בכלל, הכל בתוך המסך עצמו. נכון, קשה לראות את זה מזווית ראייה כזאת שלכם, המצלמה, אבל בואו נראה לכם את זה. דרך הגוגל נאו שתראו, דרך הלחצנים, מגיעים ככה. עכשיו גוגל נאו קודם כל, הוא מראה לי את הדברים ביום-יום. יש לי פה את הספורט שאני אוהב, את המניות של גוגל ואפל. יש לנו פה את מזג האוויר. בואו נראה לכם עכשיו את גוגל נאו בפועל.
What's the weather? כמו שאתם רואים, הראתה לי את מזג האוויר מהר מאוד. בואו ננסה עוד ניסיון. Show me pictures of a French bulldogs. היא הראתה לי. נשאל עוד שאלה. Who is the Prime Minister of Israel? The Prime Minister of Israel is Benjamin Netanyahu. כמו שאתם יודעים, היא יודעת אפילו את הדברים האלה. עכשיו, השירות עצמו הוא זמין רק באנגלית. בעברית, אם אתם רוצים, אתם יכולים רק לחפש בגוגל, לומר לו דברים בעברית, הוא רק מחפש אותם, הוא לא יכול לכם לשירות. טוב, המכשיר עצמו באופן כללי הוא מכשיר מדהים, אני איתו שבוע וחצי, אני נהנה ממנו כל רגע. נכון, יש אנשים שיעדיפו שלא לקנות את המכשיר ולפדול עבור הגלקסי 3 ואחרים, בגלל שלמכשיר הזה אין יכולת להוציא סוללה, ואין יכולת להכניס כרטיס זיכרון. סך הכל מכשיר מעולה. טוב, עד כאן לסקירה שלנו של מכשיר הנקסוס 4, תודה רבה לכם שהאזנתם.